מפגשי היוועצות עם אנשים עם מוגבלויות, נציגי ארגונים ואנשי מפתח בתחום, סקר שהופץ בקרב אלפי לקוחות עם מוגבלות על פי הרצף התפקודי והגילאי ובני משפחות של אנשים עם מוגבלות, קבוצות מיקוד, סקר של אנשי מקצוע, בחינת צרכים במרחב הווירטואלי ופורומים שונים להיוועצות. הדבר הכי חשוב בחוק הוא שלראשונה מדינת ישראל מצהירה שהיא רואה את בני האדם לא דרך המוגבלות שלהם, אלא דרך השאיפות שלהם, הרצונות שלהם והחלומות שלהם. החוק מעגן את זכותם של אנשים עם, מוגב... עם מוגבלות לשירותי רווחה בהתאם לרצונות שלהם, לבחירה שלהם ולצרכים. החוק קובע את המטרה אנשים עם מוגבלות, תוך שימת דגש על הגדרת מוגבלות כתופעה רב-ממדית ולא כהגדרה המתבססת על הבחנה רפואית, מעבר מגישה רפואית לגישה הוליסטית. כשאנחנו מדברים על יציאה לקהילה לא מדובר, ואני מדגיש, רק על בעלי התפקוד הגבוה, אלא על כל מי שיבצה ויהיה מסוגל תוך מתן מעטפת מתאימה. החוק הזה מסדיר את מקורות המימון שיינתנו לצורך יישום החוק ומסדיר את הפיקוח על שירותי הרווחה הניתנים על פי החוק הזה. אני צריך מציין ומודה גם לראש הממשלה החילופי, גם לשר האוצר, תוספת של מעל ל מיליארד שקלים. לראשונה תינתן אפשרות, אדוני ראש הממשלה החילופי, לסל תקציבי אישי לכל אחד מהזכאים במסגרת מגוון שלם של אפשרויות. לראשונה יוכלו זכאי השירות עצמם ובני המשפחות שלהם לבחור בעצמם את סל השירותים ואת מקום המגורים שבו הם מעוניינים. מעטפת רחבה מאוד של שירותים תעודד ותאפשר מעבר לחיים עצמאיים בקהילה, החל מעזרים טכנולוגיים ועד לעובדים סוציאליים, סדנאות, הדרכות, מיצוי זכויות ואפילו אב בית שיתמוך בהם אם הם יחליטו לעבור למגורים בדירות בקהילה. העבודה על החוק הזה החלה לפני כחצי שנה, מיד עם כניסתנו, אדוני ראש הממשלה החילופי, למשרד הרווחה ולממשלה. החוק גובש בשותפות רחבה. עם ארגוני החברה האזרחית, זכאי השירות ובני המשפחות שלהם, עם מומחים בתחום ועם מרכז השלטון המקומי. החוק הזה הוא תשובה טובה ביותר לאירועים הקשים אליהם נחשפנו בימים האחרונים שמדירים שינה מעינינו. נפעל ליישום מהיר, אדוני, ככל שניתן. אנחנו מפרסמים את החוק כבר עכשיו. להערות הציבור וקוראים לכל מי שמתעניין בתחום לקחת חלק בגיבושו הסופי. אני מאוד מקווה שהחוק יובא לקריאה ראשונה עוד במסגרת המושב הזה של הכנסת. תודה רבה לכולם. תודה רבה. חוק הרווחה לאנשים עם מוגבלות הוא לא חוק רגיל עבורי. אני אבא שלי האלי. וכל מי שאומר אתה נאבק על החוק הזה בגלל הבת שלך, התשובה היא כן, בהחלט לגמרי. לא הייתי מגיע לחיים ציבוריים בלעדיה. אתה צריך משהו מבפנים שמניע אותך, מתוך הקושי, לפעמים מתוך הכאב והתסכול, צומחת הידיעה שזה התפקיד שלנו. לשנות את המציאות. חברה נמדדת בקבלת השונה בשאלה אם היא מושיטה יד למי שזקוק לה. החוק הזה יעניק הזדמנויות וזכויות לאנשים עם מוגבלות וישנה את חייהם ואת חיי המשפחות שלהם. מדינת ישראל מחויבת לאנשים עם מוגבלות. בחמש שנים הקרובות עלותו של החוק הזה תהיה יותר משני מיליארד שקלים. זה חסר תקדים, אבל זו רק ההתחלה. התוכנית תאפשר לנו להעניק מעטפת של חיים עצמאיים בקהילה. היא לא תפתור את כל הבעיות, אבל היום אנחנו מתווים את הדרך במילים, בשפת הסימנים, לפי... בחירת האדם והמשפחה. החוק הזה נכתב עם ארגונים רבים שעושים מלאכת קודש, אנשים קדושים שמקדישים את חייהם למען אחרים. זו הזדמנות לומר להם תודה על שיתוף הפעולה, על מה שאתם עושים בשביל הילדים שלנו. חברי שר הרווחה מאיר כהן, סיגל, עדי, צוות מינהל מוגבלויות, אנשי משרד הרווחה, אני יודע כמה עבדתם זה, כמה הוא חשוב לכם. זה חוק שמשנה מציאות, לא פחות. מה ההחלטה הכי חשובה שעשיתי בפוליטיקה? אני תמיד אומר, לתת תרופות חינם לניצולי השואה בשביל אבא. מהיום אני מוסיף גם את החוק הזה בשביל יעלי. תודה רבה. <תודה>